נו, תוביל. מה עם ההדחה של... את מי מדיחים? יש לנו 3 ימים להדיח. יש לנו 3 מועמדים להדחה. בוא נחשוב... בוא נחשוב שמות קודם כל. לא, בוא נחשוב מי מתוכם. לא פה. הכי... בוא נבין, מי? לא צריכים להבין. מי מתוך ה3 מועמדים להדחה לא פה? לא, כולנו רוצים הרי להישאר אחרונים. מי מתוכם מהווה לנו הכי הרבה סיכון? אוקיי? אני לא רואה סיכון. לא, אני אגיד לך, גיא, יש סיכוי שהוא יתאושש ויתחיל לתת פה פייטים. הוא גם נחמד, גם עוזר, גם יפה, גם כוסי, גם הכל, והוא... מסוכן. הקהל אוהב אותו. הוא מסוכס. אני הייתי מציע להעלות אותו למועמדות להדחה. מצד שני... פטר ממנו. מצד שני יש לנו את הכל עונה. איש רציני. גם תותח. תותח. גולש מה מצוין. הוא הביא לשולחן אבל? הביא קפה. זה נכון. הביא קפה. הרבה קפה, הוא מביא שולחן לקפה. לא, אבל את המטלות אפשר להתיר לדוקטור. הדוקטור אוהב מטלות. הוא חושב לא שואל מה לעשות. הדוקטור לא מרים קליפה של תפוס. כי לא אומרים לו. הדוקטור לא מהווה איום לאף אחד. נכון, אז למה להדיח אותו? כי בגלל שהוא לא מאיים על אף אחד. הוא יכול פתאום להגיע לנו לטופ, כדי שנרגיש. אני רוצה להבין כמה יש בהדחה היום. אני אומר, יש פה 3 מועמדים להדחה. כן, אבל כמה מדיחים? אני נראה שצריך להדיח את 3. אבל אתה לא יכול. למה? כי כל סבב הדחות זה 1 אפשר. ואפשר לעקוף את החוק הזה? זה בעיית תקנון, זה נגד המלך ככה הסבגס. הבנתי. אפשר 1. עכשיו צריך להחליט איזה מהם מ3 הליצנים מעביר הכי הרבה סיכון. בוא נעשה אלימינציה. גיא הוא כרגע מועיל מסיבות של ביטחון הקבוצה וכוח עבודה זמין. בוא לא נשכח נהיגה גם למאי אופן. גם כוח עבודה זול. אנחנו צריכים נהג למאי אופן. אני מציע להשאיר אותו עוד שלב. יש פה הרבה לוגיסטיקה והוא סך הכל הוא די מועיל. אבל כל השיחה התחילה מזה שאתה רוצה להדיח את גיא, לא? נכון, אבל הרעיון שלך שהוא כוח עבודה זמין וזול. זה רעיון שלך, אני אמרתי להדיח אותו, לא צריך אותו. טוב. מה הוא עושה? נוהג את האוטו? לא, אני אומר... אני אגע באוטו, אבל ממאי אופן, מחר. הוא מפעיל אני עלי הייתי לישון. משאיר אותו מחר. ומדיח אותו ביום רביעי. בדיוק. נכון. מחר אתה צריך... בוא נשתמש בו. תן לו שיביא עוד קצת סומה. ואני אתן לך עוד אחד. גם הדוקטור, אנחנו צריכים לדאוג שהוא לא ישתה, ושגם הוא ינהג חזר. הגענו. לא הגענו. בדרך לא, עוד אחד, תמשיך. בדרך האלימינציה. ועל כן, נותר לנו, לצערנו, להדיח. כמו שברק עשה לגל. את הכל עולה. תאבי. וחבל על הקפה שהוא מכין, אבל... אנחנו נסתדר בלי זה, אבל... אני אעשה קפה. אתה יודע, דרך אגב, בואו נבין את העניין. אבי? אנחנו מדיחים, אבל זה הדחה פה... You're fired.